זה הרולר שאתה ויש שם גם רוח. אני כתבתי ביום כיפור על משהו אחר. כן, כן. זה שני מילים. מעניין לשמוע מצחיק. Да, bon. זה היה סלאם, ברגע שזה נצור. Нет, шар, я אין שום מקום, את אומרת רגע. אני רואה דברים אחרים. Even then, you know, you have to feel the ground. אנחנו אדם שאפשר. לא כנראה. אם אני אגיע לגיל שלך. בגול, איפה? נחם אמר שהוא זה יעלה לך. איך אפשר לעשות את זה? איך אפשר? זה יעלה לך. לפחות חשפנו לו. כל מיני אנשים. stop digging. שלום. תודה רבה לך. מנחם, ברשותכם, אנחנו רוצים לפתוח את התערוכה על חייו של אלי ויזל, את
דוקטור יואל רפל. איפה דוקטור רפל? בוא, פה תעמוד לידי. ארגון לימוד שפרופסור אלי ויזל היה אחד מהאנשים שסייע לנו מבחינה חינוכית ואידיאולוגית ומנהיגותית. לפני מותו הוא קרא לי לפגישה יחד עם הרב מנחם הכהן, יחד עם מתיו ברונפמן ויואל רפל, ואמר שלא מאוד חשוב בחייו, ואם לא עוד במותו, שאנחנו נעשה אירוע, וזה הזמנו אותו ללימוד במוסקבה, זה הלימוד הכי גדול שלנו עם 2,500 משתתפים, ואני הצעתי לו שאנחנו נעשה תערוכה על כל מעשיו למען יהודי ברית המועצות, והוא יבוא לפתוח אותה. אחרי שפריאותו לא הייתה הכי טובה בזמן האחרון, הוא קרא לי במיוחד לפגישה, יחד עם הרב מנחם הכהן, ונתן לנו אוקיי, ואישור לקיים את התערוכה, גם אם הוא לא יוכל לבוא. ואנחנו פה, כפי שאתם מתרשמים לבד, פנינו ליואל רפל שהיה יד ימינו של אלי והיה אחראי על הארכיון באוניברסיטת בוסטון, שיסייע לנו לקיים את התערוכה. אני כמזכ"ל המועצה למען יהודי ברית המועצות בתקופה יותר מוקדמת הסתייעתי מאוד בסיוע שקיבלנו מאלי ויזל, בתמיכה באימהות של מסורבי העלייה, והילדים של הורים שהיו בסירוב, וגם זה מופיע בתערוכה אגב, חלק מהתמונות האלה. ואז אנחנו לקחנו לעצמנו עם אותו את מה שהוא ביקש ממני כדבר שהוא רואה חשוב לו, לזיכרון, שנקיים את התערוכה הזאת גם בלעדיו, ואכן פתחנו את התערוכה לפני איזה חודש וחצי, חודשיים במוסקבה, יחד עם שרת הקליטה סופה לנדבר, שהיא בעצמה הייתה מסורבת עלייה, והאחות שלה הייתה מסורבת עלייה, ואלי בעצמו סייע לה, כך שראינו את זה כדבר מאוד סמלי שהפתיחה של התערוכה הייתה במוסקבה, עם שרת הקליטה שהייתה בין אלה שהוא עזר לה לעלות, והיום זה למעשה הפעם השנייה שאנחנו פותחים את התערוכה בארץ. פתחנו את זה בשבוע שעבר באוניברסיטת תל אביב, אבל מכיוון שהבן שלי גמר משפטים בירושלים, אמרתי אני לא יכול להסתבך עם האוניברסיטה, ופניתי לנשיא האוניברסיטה, פרופסור בן ששון, שגם הוא בא ממשפחה שבאה מבלרוסיה. אמרנו אין דבר כזה שלא נעשה את זה גם באוניברסיטה העברית, אז אנחנו שמחים לפתוח את זה כאן. We are very pleased and honored to open in Jerusalem the exhibition on memory of Eli Wiesel. That was one of our supporters of Limud FSU, which is an educational program dealing with youngsters which were born in Russia and now they are in Israel or in Russia or elsewhere. And this exhibition was made by Dr. Yoel Rappel that worked for Eli Wiesel in Boston University, was in charge of the archive. And for us it's particularly honorable to open it here today in Jerusalem with the presence of the leadership of the university. יואל, תאמר כמה מילים קצרות ברוסית. כיוון שגם אלי לא דיבר רוסית, וגם אני לא צריך. חיים דיבר רוסית. אני רק אומר שהתערוכה היא ניסיון, כי אי אפשר לעשות את זה ביותר מניסיון, לשקף את המורשת שאלי ויזל העביר לנו. ודאי עוד יעברו שנים לא מעטות שעד שנעכל את כל מה שאלי השאיר לדורות הבאים. הוא השאיר מורשת כתובה, הוא השאיר מורשת גם מתועדת, בתמונות, אבל יותר מכך הוא השאיר לנו בעצם איזה מסר של שליחות שצריך להמשיך אותו. ונדמה לי שאם אנחנו נמשיך את השליחות שאלי רצה, והוא הגדיר אותה בכמה וכמה הגדרות מאוד ברורות, נדמה לי שזה בעצם מה שהוטל עלינו כדור הבא. אנחנו צריכים, אני רואה בכל אופן לעצמי שליחות לדאוג שהמסרים והמורשת שאלי ויזל השאיר לנו יעברו גם לדורות הבאים. זה לא יהיה נחלת הדור הזה בלבד. אלי היה מוטרד מהעובדה שעוד מעט לא יהיה מי שיספר את הסיפור ממקור ראשון. אנחנו צריכים לדאוג שהמורשת הזאת תעבור, ואם מסתכלים היטב על התערוכה, נדמה לי שהיא משקפת גם את החיים, גם את המעשים, לפחות המרכזיים. אי אפשר לתאר לא את כל המעשים ולא בכל מקום,
את המעשים המרכזיים, את תולדות החיים, את זה אפשר לראות בתערוכה הזו. ואם יקרה מה שחיים גורי אמר כשנפתחה התערוכה בתל אביב, אם זה יביא אנשים לכך שהם יתחילו להתעניין, וחיים אמר זה יכול לעורר את אותו עניין, מבחינתי זהו שכרי. אין לי משהו אחר אלא לקוות שכל אחד יתעניין במה שאל יהיה לדורות החיים. עכשיו דבר אחרון, בשני הפתעה, זה לא היה מתוכנן, כי לא האמנתי שהוא יגיע. נמצא איתנו חברו האישי של אלי ויזל מסיגט. גדל איתו ביחד בית ליד בית, מרקן, שהיה איתנו נוכח לפני שנה בפתיחת מוזיאון השואה בביתו של אלי ויזל בסיגט. פתאום אני רואה אותו פה, משיח, כמה מילים. שלום הרמן, הוא גר בנורבגיה. אני לא מתווכח עם מי חבר, בשבילי הוא היה איתי. איפה דוד? פרופסור הליבני. פרופסור הליבני, אתה חבר. מה פיוור? אתה יכול להגיד באנגלית. או נורבגית, מה אתה אומר? יידיש. Kitlas as Vikings. Ja. Ich und Elli, wir sind aufgewachsen in derselben Gass, in zwei Häuser umgehängt miteinander. הוא אומר שהוא גר ביחד עם אלי ויזל בסיגט, כמעט בית ליד בית. זו פעם ראשונה בחיים שלי שאני מתרגם מיידיש לעברית. תיזהר, תן למנחם, שהוא יעשה את זה יותר טוב. Mein Mama-Loschen ist israelisch. Wie heißt sie? Ivrit. Wie Azoi. Die Mama hat nicht gekannt Ivrit und ich kennt. Welche Sprache habe ich dir gesagt? אנגלית, אנגלית. Jiddisch. Das ist ja gemischt. Ich will wissen, ob es den Kontakt zwischen Elli und בבקשה. הוא ראש התיאטרון ליידיש, זה הוא יכול לתרגם. כן. Der Kontakt für uns zwei ist gewesen von der ersten Jahr, Mama. Wir sind in derselben Alter. היחס בינינו נוצר כיוון שאנחנו כמעט אותו גיל וקרובים מאוד היינו אחד לשני. Wir sind gegangen in Heide zusammen, הלכנו יחד לחדר, in die Yeshiva zusammen. בישיבה, גם הלכו Wenn ich לישיבה. bin geworden 12 Jahre, haben meine Eltern mich weggeschickt nach Munkach. כאשר מלאו לו 12 שנה, ההורים שלו שלחו אותו למונקש. When he was 12, they sent him to the yeshiva in Munkac. Wir haben gelernt zusammen die Yeshiva in Munkac. Ja. Und mit der Schleime Schlüssel gewesen, der אוקיי, אנחנו נסיים פה, יש לנו עוד אירוע גדול שכולם מחכים. אני רוצה לספר סיפור אישי עם אלי ויזל. אבל זה קצר, כי זה צריכה כל דבר שעה וחצי. זה קשור עם ההצגה הזאת, יהודי הדממה. היה לי הכבוד להכיר אז מאוד את אלי בזמן העבודה, ואני שיחקתי את המנוול הרוסי שבא לחקור את הרבי, ואנחנו שיחקנו אותו ב-1972 בבלגיה כדי לעשות עם גולדה מאיר את הרעש הגדול שייתנו ליהודים לצאת. ובסוף ההצגה, שבאתי למלון, אנחנו עלינו השחקנים עלינו במעלית, נכנסו יחד איתנו שני רוסים שידענו שהם מהקג"ב, והם מדברים ביניהם ברוסית, ואני מבין רוסית כל מילה, מסתכל ואומרים ככה: Вот этот Визель
такой парень, что он сделал с этим. А он, ומרים עליי, יגרל нашего подлеца очень хорошо. זאת אומרת, ששיחקתי את התפקיד יותר מדי טוב ברוסית. הגענו ל-14 קומות, נפתחה הדלת, הם יצאו החוצה ואז אני אמרתי להם ברוסית. ספסיבו דרגיה, זה קומפלימנט ביזלה איזמויי. תודה לכם על הקומפלימנט הגדול. למחרת בבוקר, צהריים, הם שלחו לנו, לשחקנים, בקבוק ויסקי כדי לשתות לחיים. תודה רבה, אני מודה לכם מאוד. בואו אנחנו ניכנס לאולם. וברוכים הבאים למען אחי ורעי, הדברן השלום בך. דומה שאין עיגול מתאים מזה לפתוח ערב שמוקדש לאיש וליצירתו לפרופסור אלי ויזל, סופר רב השראה, חתן פרס נובל לשלום, ובעיקר יהודי גאה שעשה את רוב ימיו למען אחיו ורעיו, אלה ששרדו וניצלו מגיא ההריגה, וליהודי הדממה שהיו מעבר למסך הברזל. בפתח הדברים אני רק רוצה לומר כמה תודות ואז ניגש ישר לדברים. ראשית לאכסניה, האוניברסיטה העברית בירושלים, לנשיא פרופסור מנחם בן ששון, בבית הספר מנדל לימודים מתקדמים במדעי הרוח והעומד בראשו פרופסור ישראל יעקב יובל וכל הצוות שלו שעזר לנו לארגן את האירוע הזה, ולארגון לימוד FSU על אנשיו המסורים ובראשם חיים צ'סלר הבלתי נלאה, מייסד הארגון והיוזם של רעיון הכנס הזה, המנכ"ל רומן קוגן, הממונה על קשרי החוץ נטשה, מנהל הפרויקטים יאן בירבייר, וכמובן דוקטור יואל רפל שעצר את התערוכה ושמענו פה את דבריו, אותה תערוכה שמוצגת בפתח האולם. תודה מיוחדת גם לאומן ברוך ברנר ולצ'לן אשר עמו יוני ניב שיעלימו לנו במהלך הערב בכמה יצירות שנגעו לליבו של אלי ויזל, ולאיש אשר על צילום הערב גידי אברהם ולצוות שלו. כרבים אחרים מבין היושבים כאן זכיתי להכיר את אלי ויזל בתחילה מכתביו, עוד כילד יחסית צעיר, גם בספר הלילה, לאחר מכן ספר יהודי הדממה, כל ספר שהקריאה בו הייתה מטלטלת מסוג, כל ספר מסוג שונה, אבל בשנים האחרונות זכיתי גם לפגוש את אלי שבעל פה, גם בנאומים, גם בהרצאות, גם כאן, גם בארצות הברית וגם בכמה שיחות אישיות, ואני חושב ששאלתי את עצמי פעם מה היה הייחוד שלו, ובזה אני אסיים, ושאלתי את עצמי במה התייחד אלי ויזל שהקול שלו נשמע לא רק בתוך העם היהודי אלא גם בכל העולם כולו, ואני חושב שמה שייחד אותו באמת זה היה העוצמה שבשקט. כשאלי זעק את הזעקה הגדולה
של השואה, על הזעקה נגד האנטישמיות, כשאלי קרא את הצעקה הגדולה למען יהודי הדממה, הוא תמיד דיבר בשקט, כמעט בלחישה, כשהוא היה מדבר כמעט בלחישה, משפט משפט, מדוד מדוד, אבל דווקא, כפי שאומר מנדל מיקורסק, הכוח הזה שאין זעקה גדולה יותר מן השתיקה, ואני חושב שכמובן הרושם שהוא הותיר, ועוד יותר, זה רושם שהוא לא רק לשעה, אלא גם לדורות. אני מתכבד להזמין את פרופסור מנחם בן ששון, נשיא האוניברסיטה העברית, לשאת דברי ברכה, בבקשה. שערי האוניברסיטה העברית בירושלים. אין מקום טוב מהמקום הזה, בית ספר מנדל, לימודים מתקדמים במדעי הרוח, מלהציג את אלי ויזל, לפגוש אותו. יצירתו נלמדת בתחומים שונים במדעי הרוח. איך לימד אותי יחיאל שיינטוך? כשהוא למד גמרא, הוא למד את הגמרא ביידיש. אז גם דרך לימודו, ומסתמה נשמע על כך הערב, אני אצטרך ללכת מוקדם לצערי, לאירוע אחר. והיידיש שלו בוודאי שמעתם, שמעתם, והיא אחרת ומתנגנת והתנגנה בצורה מיוחדת. והוא דיבר את האמת שלו, שהפכה להיות הרבה שנים למצפון שלנו בשפות הרבה. וזה היה הכוח של מה שהאזינו לו שועי עולם, ולעיתים גם אנחנו הקטנים באוניברסיטה העברית, כשהיינו צריכים את עזרתו להידפק על דלת אחת או אחרת, להשתדל בנושא חשוב יותר או עוד יותר, בנושאים שקשורים בחינוך, ביהודי ברית המועצות לשעבר, דברים שחיים עוסק בהם, שמתיו עוסק בהם בשנים האחרונות, שמנחם עוסק בהם בשנים הללו. הוא היה לשגריר מעולה, למי שלא רק ידע לשתוק ולדבר, אלא גם מי שידע להיות לשליח ציבור ולהביא תוצאות ליעדן. אנחנו מוכרים תודה לאלי על הפעולות, והוקרנו לו תודה בשנת 2000 בתש"ס כשהענקנו לו תואר של דוקטור כבוד של האוניברסיטה העברית. בזכות זה שהעלה קשת רחבה של נושאים יהודיים חשובים אל תודעת קהל גדול ברחבי העולם, אל מיליונים של אנשים ברחבי העולם. הוא נשא את לקחי השואה, היה נציג רב כישרון של המסורת היהודית, ותרומתו רבת העוצמה לזהות יהודית ולהבנה עצמית בזמננו, להבנה מובהקת וידועה ברבים. על יכולתו להיות מעורב כאדם וכיהודי למען האינדיאנים של ניקרגואה, למען הנעלמים בארגנטינה, בעבור הפליטים בקמבודיה, דוברם של הכורדים, של קורבנות האפרטהייד בדרום אפריקה, מזה הערב שבאפריקה, נפגעי מלחמה ואסירים ביוגוסלביה לשעבר. זוהי קשת שיש לה מכנה משותף אחד, האדם. כי מי ששילם מחיר משום שהוא היה אדם יהודי, ידע לנצל את הכל שהאזינו אליו בעבור בני האדם הנרדפים ברחבי העולם. אתמול, היום ומחר. אתמול פתחנו קתדרה ומרכז לזכרו של רלף, שבמשך שנים היה מי שהוביל את הג'וינט במחוזות שאלי הלך, רלף גולדמן עליו השלום. מחר נעסוק במורשתו של פרימו לוי בתערוכה אחרת, ושל אלי היום. הצירוף שבין רלף גולדמן לפרימו לוי, לאלי ויזל, הוא צירוף נכון. והבית שצריך לדעת כיצד מנציחים בצורה נאותה, לא רק שנית מדי, אלא בלימוד הנכון, הוא בית האוניברסיטה העברית בירושלים. מי שמושך את שורשיו מן העבר, לוקח על עצמו משימות בהווה, על מנת לשרת בעתיד במשימות רבות. ולא לחינם המקום הזה. אני מדבר על בית הספר ללימודים מתקדמים,
על שם מנדל הוא זה שיוצר את הדיאלוג בין ההר לבין הכפר, שהוא בשכנות אליו, בין ההר לבין הקהילה במשימות של לימוד, בין ההר לעולם כולו, כי כאן מתוועדים אנשי ההומניזם למחוזותיהם, לתחומיהם, לכינוסים, ללימודים, בכל הגילים, מן הצעירים שביותר ועד למבוגרים, אתם, מורינו, שהתכנסתם כאן היום. ולבסוף על האדישות. מן הלקחים החשובים שאלי לימד אותנו, היה לא רק לעסוק במוראות העבר, לא רק לעסוק בצורכי ההווה, אלא לגלות את האחריות שבמעורבות. האדישות היא כמעט אחריות לפשע. את הדברים הללו ניקח איתנו מן הערב הזה, ודאי אתם תאמרו את הדברים טוב ממני. אני ביקשתי לומר אותם במשורה ומנקודת מבטו של מי שמכהן עכשיו כשליח ציבור של האוניברסיטה, ואת חטאי אני מזכיר, עשינו הרבה שימוש, נעזרנו הרבה ביותר מחזית אחת, בנכונותו של אלי להיות לדבר למשימות ולשליחויות שהאוניברסיטה העברית צריכה להם. תודה רבה. תודה רבה. It's a great pleasure for us to ask Matthew Bronfman, the chairman of the International Steering Committee of Limud FSU, to say some opening remarks. Please, Matthew. Good afternoon, everybody. Thank you for coming. Professor Sassoon, did he go? Yossi, Menachem, Chaim, Melanie, distinguished guests, thank you for coming this afternoon. My first real impression of Eli Wiesel was not the stories I heard from my father, but it was in 1985 when he stood in front of Ronald Reagan, President of the United States, and told him not to go to Bitburg, to the cemetery. This was, and in his quiet, elegant, but very forceful way. It was an act of courage and an act of overwhelming humanity. But he was lecturing the President of the United States. It was pretty remarkable. But that was Eli to me. That was sort of the first impression I had of him, and I hadn't yet had the pleasure of meeting him. And it just spoke volumes to me about a man of convictions and ethics and morals, that he could stand in front of the President of the United States and tell him that it was, I think his words, it is not your place, Mr. President. I later had the chance to meet him on many, many occasions and spend time with him. And you know, there's a story in the Torah that one's children are supposed to outdo their fathers. And I'll tell you a little beautiful story. And Yossi will remember it well because he was at the bar mitzvah now 17 years ago of my oldest son, Jeremy. And it was my oldest son, and it was a big deal for me to have my first son be bar mitzvah, and I spent hours and hours working on a speech. And I gave a speech, and in the bus from the ceremony to the dinner, Eli looked at me and he said, "Matthew, your speech was wonderful, and your son's was much better." So, you all know who Eli was. You know what he stood for. There are many people here who knew him better than I did. I just want to say thank you. It's really an honor for us as Limud FSU to honor Eli, to remember him. And one last thing I'll say is, right after I heard of his passing, I chose to reread Night, his most famous book. And in a small way, I would recommend that everybody do that, a way to both honor him and to remind ourselves of his message. Thank you for coming. כשפתחנו את התערוכה לפני מספר דקות, ראינו כמה אנשים שעברו עם אלי כברת דרך ארוכה מסיגט. אחד המיוחדים שבהם ללא ספק הוא פרופסור דוד הליבני וייס. הגיע לסיגט כילד בן 4, למד בישיבת סיגט ולאחר מכן עבר את השנים הקשות גם באושוויץ
ולאחר מכן בשחרור הגיע לניו יורק. ידידות של עשרות רבות של שנים, והיה להם כמובן גם רב משותף, המורה הדגול, הרב פרופסור שאול ליברמן, פרופסור ליב בבקשה. תודה רבה. אליעזר ויזל ואני היינו חברים יחד שנים אחדות, למדנו יחד בחדר, והוא היה יושב על יד החלון והיה מסתכל החוצה, וראיתי בזה מין סמל של העולם מבחוץ, ואני ישבתי על יד הרבי, רבי מסליש, ממש על ידו, וזאת הייתה סמל, זה הייתה סמל של חיבה. שנים רבות כמובן עברו ועולמנו נפרדו. ומסיגת הפוך להיות לא סיגת. בני היה בסיגת לפני 4 שבועות, פחות, וכל מה שמצא היה פחות מ100 יהודים, וביניהם גם אולי נשא תערובת. סיגת, שהיה בזמני 10,000 יהודים, 2 שלישים חסידים, וחלק גדול כמובן מתנגדים, אם אפשר למתנגדים. אחר כך נודע לי, לא כשהייתי בסיגת, שהיו גם אנשים שלא היו דתיים. בסיגת לא ידעתי. ומכל הסיגת הזה נשארו 100 בערך. זה נותן לכם דוגמה של החורבן. מה קרה ליישוב? אין כאן המקום, אין לי הזמן כאן לתאר. הוא שייך, רוב האנשים בסיגת היו חסידים. רוב, לא כולם. החסידים היו ממש או ויז'ניץ או סיגת, סאטמר. והוא, האבא שלו היה קצת ויז'ניץ. אבא, אתם יכולים לראות את זה, את ההבדל. החסידים הלכו עם זקן גדול שהיה, ובשבת עם שטרמל. אביו, אבא של ויזל, לא הלך בשטרמל, והזקן היה חצי מגולח, והוא היה מחסיד ויז'ניץ למחצה. הרב מוויזמבור שגר על מול, והוא היה בית הכנסת שם, אבל אלי חשב את עצמו אז מקרובי של חסיד ויז'ניץ, גם בגלל הניגון שהיה, ויז'ניץ היה מפורשים בניגונים. זה יצר קצת, הייתי אומר, תפסק ביני ובינו. אני הייתי עם פיות ארוכות, כבר לא למדתי, מאז כבר הפסקתי ללמוד בחדר. אני הפסקתי ללמוד בחדר כשהייתי בן 9, ומאז אני לומד בפני עצמי. והוא
היה משהו, מה המשיך ללמוד, אתה זוכר, המשיך ללמוד בחדר, בסליסטיה ועוד כמה רבנים, אבל הוא גם כן הלך לבית ספר. זה היה משהו מיוחד. כלומר, הוא הלך לבית ספר, למד רומנית בדור הראשון. אני וכל הקבוצה שלנו לא למדנו לימודי חול, וכמובן כל הזמן מאז אנחנו לומדים לימודי קודש. ככה אני רוצה לתאר קצת, לראות איך הקשר בינינו, מצד אחת היה הדוק, למדנו בחדר יחד, הוא הסתכל בחלון סמל ואני אסתכל על הרבי, ואחר כך אני יחד, אבל גם כן הוא למד, אבא שלו היה לא היה חסיד שלם, והוא למד בבית ספר, ושם הוא למד צרפתית. כשהגיעה המלחמה, אושוויץ כמובן, כל העולם הזה נחרב. נחרב מבחינה זאת שהאלה שנשארו לא נשארו דתיים כמעט, מעט מאוד, וסיגט הפוך להיות לגמרי איזה סדר של חילוני. אין לי הזמן לתאר אותה, אבל יש שתי נקודות שאני רוצה לחלק, לשתף ביניך. קודם כל, אלה שנשארו אחרי המלחמה, הם נשארו דתיים, ורובם לא נשארו דתיים. תלוי במידה גדולה איך נשתחררו. כולם שואלים אותי עד היום, מי שחרר אותך? האמריקאים, האנגלים וכו'. לא זאת השאלה. האמריקאים באו, נתנו לנו שוקולד, ולמחרת יצאו. מה קרה למחרת? כשהאמריקאים, או במקרה עוזבו. לאן פנה הדרך? האם זה היה עניין של נשארו ב-DP כמחנה וכו'. מה שנבחר קבע אחר כך אם להיות דתי, אם להיות אינטלקטואלי וכו' וכו'. אין לומר לכם שאלי בחר בו משהו מקסימום. ואם אין כבר מקום קיים, שרית ופליט לסיגט, יש אלי ויזל, שהוא עדיין על ידו, שומרים את הזיכרון של סיגט. סיגט תישאר על ידי זיכרון של אלי ויזל. ואני כסיגט, מה מסיגט, אני מתפאר, מתגדל, וגם משהו כתב עליי, שבכל זאת נשאר, ואני חושב שישאר לעולם. סיגט קיים, אבל קיים הודות לאלי. שלום. הרבה מאוד חברים, חלק כאלה שחשבו שהם חברים, חלק שהיו חברים באמת, ואני חושב שיש מתי מעט, אולי פחות מאצבעות יד אחת של אנשים שאפשר לומר עליהם שהם היו חבריו האמיתיים,
אחד המיוחדים שבהם, ללא ספק, במשך עשרות שנים, עורך דין דוקטור יוסי צ'חנובר, בבקשה. מנחם הכהן, בנו פרופסור אביעד הכהן, מי ייתן ויתמלאו כל משאלות לבך לטובה. אתה בטח יודע למה אני מתכוון. כולנו מבינים. הרב דוד הלבני, חיים צ'סנר, חברי וידידי הטוב מתיו ברומפמן, מלוני, יואל רפל, דוקטור יואל רפל, כולכם מכובדיי. למעלה מ50 שנות חברות הסתיימו ביום 2/7/16 עם פטירתו של מורי, חברי ורבי אלי ויזל. לא חלף שבוע שלפחות פעם אחת לא שוחחנו בטלפון והחלפנו רשמים ודעות. אלי נולד, כפי ששמעתם, בסיגט שבטרנסילבניה ב30/9/1928. אביו שלמה היה אדם ידוע ומוערך בקהילתו. אביו ישב בכלא מספר חודשים על זה שהוא סייע להצלת יהודים. בזמנו הגרמנים, החיילים ההונגרים היו מסגירים לגרמנים כל יהודי שברח והצליח לעבור את הגבול להונגריה. אבל היה יוצא מן הכלל אחד. אם בכליו של היהודי נמצאו מטבעות כסף וזהב, במקום לשלוח אותו מעבר לגבול, שלחו אותו לחקירות בבודפסט, קודם כל בשביל לקחת את הכסף, וב' בשביל לברר את המקור. ואחד היהודים נשבר בעת חקירתו, וגילה מאיפה הגיע אליו הכסף. אבא שלו נתן, אבא של אלי, ציית כל יהודי כזה שלא היו לו מטבעות בכסף, ובכדי שינצל מההסגרה. היהודי נשבר וסיפר מה מקור הכסף. כתוצאה מזה הוא נעצר ובמשך חודשים רבים הוא עונה בכלא. פעם אלי שאל אותו איך היה שם. אז הוא אמר, סיפרתי לאחותך וזהו זה. שאל אלי את אחותו, מה היה שם? מה אבא סיפר לך? ענתה לו, יותר טוב שלא תשאל, ומאז הוא לא שאל. אביו של אלי הטמיע בו ערכים הומניסטיים ועודד אותו ללמוד עברית ולקרוא ספרות כללית. במשך שנים אחדות נותרו יהודי סיגל בעירם בביטחון יחסי. אבל באפריל 1944 הוכנסו כולם לגטו, ובמאי 1944 הוחל בגירוש היהודים לאושוויץ, ובני משפחת ויזל, ביניהם אמו ואחותו הקטנה, נרצחו עם הגיען, ואילו הוא ואביו הוצבו לעבודה. באותה העת כבר נשמעו התותחים של הצבא הרוסי המתקדם מעבר לגבול. כעבור ימים אחדים הגיע הצבא הרוסי לעיר, אך כאמור יהודי העיירה נשלחו כבר למחנה השמדה. לא אחת חזר אלי בפניי על העובדה שאיש לא יתקן אותם בעוד מועד על אשר יהיה גורלם בידי הנאצים. ובעיקר לא על העובדה שהצבא הרוסי מתקרב והצבא הגרמני נסוג. אילו היו הם בסיגט מודעים למצב, ייתכן ומירב יהודי סיגט היה בורח ליערות הסמוכים ומצטרף לצבא הרוסי
וכך מרבית יהודי סיגט ייתכן והיו ניצולים. במהלך צעדת המוות מאושוויץ נפטר אביו, ואילו הוא שוחרר בידי בעלות הברית באפריל 1945. עם שחרורו הוא שם בבית יתומים בצרפת ולמד צרפתית. כל חייו זכר אלי לטובה את המעטפת שהעניקה לו צרפת. לאחר שהשלים את לימודי התיכון, התקבל אלי לאוניברסיטת סורבון ולמד בה פילוסופיה. לצורך קיומו היה אלי לעיתונאי וכתב עבור עיתונים צרפתים וישראלים. במשך כל אותה תקופה הוא סירב לדבר על השואה, שלא לדבר על לכתוב. פגישה עם הסופר והפילוסוף הצרפתי פרנסואה מוריאק, חתן פרס נובל לספרות ולימים חברו הטוב, שינתה את דעתו, והוא החל לכתוב ביידיש את ספרו והעולם שתק. מאוחר יותר ערך אלי את הספר והוציא אותו בצרפתית בשם הלילה. ספר זה הינו מהמפורסמים שבספריו ותורגם ליותר מ100 שפות והודפס במיליוני עותקים. אלי הפך לפה הן לניצולים והן למתים. המוטו החוזר והמודגש בספריו על השואה הוא סכנת האדישות. פרופסור בן ששון הזכיר את זה. זה גם הנושא של הנאום שנשא בזמן קבלת פרס נובל לשלום ובבית הלבן. הוא חזר והדגיש, ההפך מהאהבה אינו שנאה, אלא אדישות. חובה לקחת צד. נוטרליות עוזרת לתוקפן. שתיקה מעודדת את המענה. לשכוח את המתים זה כמעט כמו להרוג אותם שוב. אדישות היא התגלמות הרוע. בשנת 1986 הוענק לאלי פרס נובל לשלום על פעילותו בוועדה לזכר השואה שבראשה עמד. בנימוקי השופטים להענקת הפרס נאמר בין היתר, אלי היה שליח לאנושות שבמאבקו להשלים עם חווייתו האישית של השפלה מוחלטת בשילוב עם עבודתו המעשית למען השלום, העביר מסר רב עוצמה של שלום, כפרה וכבוד אנושי. הייתה לי הזכות, יחד עם הרמן כהן שיושב פה איתנו, להיות נוכח, אני לא זוכר אם אתה היית, להיות נוכח בטקס לקבלת פרס נובל לשלום באוסלו. אני לא יכול לשכוח את הטקס הזה. פרס נובל לאלי ויזל הוענק שנה אחרי שפרס נובל לשלום הוענק לרופא הרוסי יבגני צ'זוב על מעורבותו באיגוד הרוסי למניעת נשק גרעיני. אנשי פרס נובל רק שכחו שאותו רופא שהוענק לו פרס נובל הוא גם זה שכתב רצפטים ושלח את גדולי המשוררים, הסופרים הרוסים לבתי חולים למשוגעים וקלה אותם. ביניהם ניקיטה חרושצ'וב, אנדרי סחרוף. בעקבות הפרס נובל הזה ביקרו את פרס נובל, את חברי ועדת פרס נובל על שיקול דעתם, והנה שנה לאחרי זה באה הענקת פרס נובל לאלי ויזל, וראית איך שאנשי פרס נובל עצמם ממש השתדלו להאדיר את הטקס ואת האיש כמשקל נגד לכישלון הגדול שהיה להם שנה קודם לכן. באותו ערב היה שלג קשה מאוד
באוסלו. אבל הנה התארגנו קבוצות של אנשים, אלפים, ברחוב, ליד המלון שאלי השתכן בו, וכולם שרו ודיברו בזכותו של אלי ובזכות המסר שהוא העביר. עמדתי על יד אלי על גזוסטרת המלון כשהוא בא לראות את ההמון שהיה לפני המלון, ואני חושב שזו הפעם היחידה שאני ראיתי את אלי עם דמעה בזווית עיניו. בכספי פרס נובל אלי הקים יחד עם אשתו מריון את קרן אלי ויזל. כספי הקרן שימשו להקמת 2 מרכזים קהילתיים לעולי אתיופיה, האחד בקריית מלאכי והשני באשקלון. במרכזים אלה מתחנכים כיום יותר מ1,000 ילדים אתיופים. הם נאספים מבתי הספר לאחר שעות הלימוד, מקבלים ארוחות חמות, מורים מכינים איתם את שיעורי הבית ועושים כדי להביאם לרמת הלימודים בכיתה. ולאחר מכן מפוזרים הילדים לבתיהם, בערבים נעשות פעולות להדרכת ההורים. אלי פרסם למעלה מ50 ספרים. את התמלוגים מספריו והרצאותיו על השואה תרם להקמת בית הכנסת על שם אביו בקריית אונגבר בירושלים. האדמו"ר מאונגבר, רבי מנשה קליין ז"ל, שהה באותו צריף באושוויץ, ועם שחרורו עלה לירושלים והקים בה את קריית אונגבר. בכל מקום בעולם, משהגיע לאוזניו סבלם של מדוכאים, יצא אלי אישית להיפגש איתם, לעמוד על הקורא שם, ובעקבות זאת השמיע קולו וניסה כיכולתו לסייע. וכשאלי משמיע קולו, שומעים לו בכל מקום. בין היתר, היה הוא בין הראשונים שביקר בברית המועצות בשנות ה-60. הוא נסע לשם כדי ללמוד את הקורא לקהילה היהודית, ובעיקר כדי לעודד את הרפיוזניקים ולסייע להם כיכולתו. הוא ביקר בבית הכנסת המרכזי ברחוב ארכיפובה, ושוחח בגלוי עם היהודים. הגיעו הדברים עד כדי כך ששלטונות ברית המועצות הוציאו באחד מביקוריו בברית המועצות צו מאסר נגדו. אלא שהדבר נודע לנציג נתיב דוד בר-טוב, אחיו של חיים ישראלי, אשר דאג עוד באותו היום להסתירו ולהבריחו מחוץ לברית המועצות. אין ספק כי האירוע המרכזי אשר השפיע על אלי ועיצב את דמותו הייתה השואה. אך עליה דובר ונאמר רבות ולא התייחס אליי במסגרת זאת. הפחות ידוע הוא פרשת האונייה אלטלנה. משרתו הראשונה של אלי כעיתונאי הייתה לשמש כתב בעיתון האצ"ל בפריז. משימתו הראשונה ככתב צעיר הייתה לכסות את האירוע של אלטלנה. אירוע זה השאיר את חותמו העמוק בליבו. ביוני 1948 התייחס אלי ברשימתו הראשונה בעיתון לפרשת אלטלנה. בין היתר כתב הוא: פרשה טרגית זו שאין להבינה. ראינו בכך לא טרגדיה אלא פשע, רצח ובגידה. הוא כעס על גיבורים יהודים שירו על אחיהם ניצולי השואה שבאו לעזור להם. נשאתי, כך כותב הוא, פצע סודי שצלקתו לא תחלים שנים רבות. במאמריו ובהרצאותיו הגיע אלי למעמד שרק מעטים מיהודי העולם בדורנו הגיעו אליו. לא הייתה דלת של נשיא, מלך, נגיד, מנהיג או ראש ממשלה שלא נפתחה בפניו
ושאוזנו לא הייתה קרויה לדבריו. מעל לכל היה חשוב לו ביטחונה של מדינת ישראל. הוא חזר ואמר, בלי מדינת ישראל אין תקנה ליהדות העולם, ובלי יהדות העולם אין תקנה למדינת ישראל. ועל כן צריך להגן עליה בכל מצב, בין במלחמה ובין מעל כל במה אפשרית. לא אחת ביקרו אותו בעולם על שלא הסכים להביע מילות ביקורת על ישראל ומנהיגיה, אך הוא בשלו. מעולם לא שמעתי מפיו מילת ביקורת על המדינה. פעמיים הוצעה לאלי כהונת נשיא המדינה, הן על ידי אהוד אולמרט והן על ידי בנימין נתניהו. בשתי הפעמים דחהו בנימוס הצעה זו באומרו, נשיא בישראל חייב להיבחר מבין אזרחיה, ויש בישראל כאלה הראויים לכך. אני אינני אזרח ישראל. גם תפקידים אחרים במדינה הוצאו לו במשך השנים. כך הוצע לו לשמש שגריר ישראל באו"ם, או מדליק משואה ביום העצמאות, אך הוא סירב לכל אלה. אלי נהג להתפלל. בימי שבת וחג התפלל הוא בבית הכנסת Fifth Avenue בניו יורק. בכל פעם ששהיתי בניו יורק בסופי שבוע, התלוויתי אליו לבית הכנסת. לא אחת הציקה לי השאלה, איך יכול אדם זה, שחזה בעיניו את רציחתם של אמו, אחותו הקטנה, ומותו של אביו, ושחזה על גבו את זוועות גיא ההריגה באושוויץ, בירקנאו ובוכנוולד, ובדרך נס ניצל, כיצד יכול הוא להמשיך ולהתפלל לאל שהכזיב? לא התאפקתי וחזרתי ושאלתי אותו, ותשובתו הייתה קצרה וחד משמעית. השאלה קשה, ענהו לי. יש לי בעיה קשה עם הנהגת עולמו של הקדוש ברוך הוא. אך תשובתי היא, כך נהג אבי ואני ממשיכו. משמעות התשובה בעיניי הייתה, בכך אני רוצה לשמר את זכרו של אבי ושל מסורת ישראל עליה גדלתי, וזאת ללא כל קשר למשבר שחווה אני בתחום זה. עם מותו של אלי, לא זאת בלבד שעבד לי חבר יקר, ולא זאת בלבד שעבד לישראל אחד מסניגוריה הגדולים, אלא לעולם עבד אדם שללא ספק ראוי היה לכינוי שניתן לו על ידי הניו יורק טיימס, מצפן המין האנושי. בלכתו השאיר אלי אישה מריון ובנו היחיד אלישע. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לדוקטור צ'חנובר. הזכיר דוקטור צ'חנובר את אלי המתפלל. הפעם האחרונה שאני זכיתי לראותו הייתה לפני שנה וחצי בבית הכנסת בסדרה החמישית. אלי כבר אז היה שברירי מאוד, ישב במקומו הקבוע ליד ארון הקודש וכובד בקריאת ההפטרה. כשהוא התחיל לקרוא את ההפטרה, ואני רוצה לקרוא שני פסוקים, הוא קרא את הפסוקים, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מאדוני ומאלוהי משפטי יעבור. לרגע היה נדמה שהפסוקים האלה חוברו בייחוד בשבילו, ואז שהוא הגיע לסוף ההפטרה, בפסוקי הנחמה גבר קולו, אל תירא כי עמך אני, אם אצתיך אף עזרתיך, אף צמחתיך בימין צדקי. אפשר להוציא את היהודים מסיגט, אבל כפי שאמרו חסידים, קשה להוציא את סיגט מהיהודים. לאבי מורי הרב מנחם הכהן היו מאות שעות שיחה של סיגט, ותמיד שאלתי את עצמי איך אבא, דור שלישי בירושלים, מתחבר לאלי ויזל, ואני חושב שהתשובה הייתה סיגט. בשנים, לפני כמה שנים, אלי אף הכתיר את אבא בתואר סיגטר כבוד, אזרח הכבוד של סיגט. הרב מנחם הכהן, בבקשה. הרב פרופסור דוד הלבני, גדול חוקרי התלמוד בדורנו, חברי
למעלה ב-50 שנה, יוסי צ'חנובר, מתיו אשר על הכל, עם אלני. חיים צ'סלר, האבא מולידו של לימוד, ורעייתו דורית, שהיא ככה עזר כנגדו בכל הדברים. אני מדבר על יואל רפל, הדוקטור יואל רפל. כן. רומן קוגן, המנכ"ל, ואחרון, סילבי לינזי, האיש אשר מביא את דבר לימוד לעולם בצורה היפה ביותר. אני רואה את הציבור הזה, ומישהו חסר לי. אלי ויזל חסר לי פה. בין כל החברים, אלי חסר פה. אבל הרבה שמעתם, ותיארו את דתיותו של אלי, את שאלתו על אלוהים. ואני שואל, אחרי שראינו גם את התערוכה, שמענו על אלי, מה היה אלי ויזל? היה דתי? היה מאמין? היה לו דתי ולא מאמין? היה גם דתי וגם מאמין? מה הוא היה? ובכן, אלי היה גם לא דתי וגם לא מאמין, גם מאמין וגם דתי. איך זה מתיישב? איך זה מתיישב? אצל אלי זה התיישב. כי אלי אמר לי פעם, והיו לנו, איך אמר יוסי, כל שבוע שיחה ארוכה. לי גם הייתה כל שבוע שיחה ארוכה, ואחד ל6 שבועות, במסגרת היותי חבר בהנהלת הג'וינט והקליימס, אני בניו יורק, והייתי חייב להתחייב בפניו שאני אבוא ל2 שיחה. ובשיחות האלה דיברנו על הכל. דיברנו על רב שאול ליברמן, שהוא מאוד אהב לדבר עליו ולספר. דיברנו על סיגט, דיברנו על חסידות, אבל דיברנו גם על יהדות הדממה, ודיברנו על לימוד. פעם אחת אמרתי, אלי, אני נשאר כאן לשבת. הוא אומר, מה פתאום אתה נשאר לשבת? דרך כלל, אתה משתדל לא להישאר בשבת. אם כי, בשבתות, גם אני הייתי נלווה אליו ל5th Avenue, לבית הכנסת, הוא היה עולה כהן, אני הייתי עולה כהן, הוא היה עולה לוי. ופעם האחרונה זה היה לפני כ8 חודשים. אחרי תקופה ארוכה של ניתוק שלא רצו להעביר אותו בשיחה. אתם יודעים גם למה. ושם פגשתי אותו והתחבק והתנשק, ואחרי זה שוב ניתק הקשר עד שהלך לעולמו. ומה היה הקשר שלו ללימוד? שאל אותי באותו שבוע, איפה תהיה בשבת? אמרתי לו, אני נוסע לפרינסטון. מה יש בפרינסטון? אמרתי, פרינסטון מתכנס לימוד. כמה מאות צעירות וצעירים מיוצאי ברית המועצות. הוא אומר, אני רוצה, אחרי שאתה מסיים שם, תתקשר איתי, במוצאי שבת תחזור, ותגיד לי מה היה שם. לא, אלי מבקש, לא סירבתי. מוצאי שבת בפרינסטון, בשבת ארגנו 4 מניינים. מניין אורתודוקסי, מניין קונסרבטיבי, מניין רפורמי, ועוד מניין אחד של צ'ייניקס. ולכל מניין הצמידו רב. אותי הצמידו למניין של הצ'ייניקס. ואני לא ידעתי מה זה צ'ייניקס. אני יודע, ביידיש אומרים, אק נשכי צ'ייניק, אל תקבץ בקומקום. אבל מה זה צ'ייניקס? באתי, ישבו כ60 צעירות וצעירים מכל רחבי ארצות הברית,
הם לא ידעו דבר על יהדותם. חלק מהם, בוודאי הם היו מגיעים לארץ, לא היו מוכרים כיהודים, כי הסבא היה יהודי, האמא לא יהודייה, אבל אבא היה יהודי, יש כאלה שסבא היה באושוויץ, אבל הם ישבו והתחילו לשאול אותי, מה זה להיות יהודי? לא מי הוא יהודי, אלא מה הוא יהודי. והתחלתי להסביר להם, ואחרי שעה השיחה הוקצה לשעה, והם היו צריכים להיכנס לארוחה, אמרתי, צריך להפסיק. הם אמרו, לא. אמרתי, תלכו לארוחה? אמרו, יש מחזור שני. וניכנס למחזור השני. ישבנו שעתיים, ודיברנו להתפלל, לא מי שם יכולה להתפלל, מניין, הם לא ידעו בכלל מה זה. נו, אני הרי בסופו של דבר רב אורתודוקסי, לא יכולתי לוותר על התפילה, ישבתי בפינה אחר כך והתפללתי ביחידות. ובמוצאי שבת אני מתקשר לאלי, ושואל אותי מה זה היה? אני מספר לו. אז הוא אומר, תראה, אתה בוועידת התביעות. פעם ישב שם גם יוסי צ'חנובר, ישבנו יחד, הוא התפטר מאוד מאוד, ולי לא היה שכל. הוא אומר, ועידת התביעות עוסקת בניצולי שואה. לימוד גם עוסק בניצולי שואה. יש שני סוגים של ניצולי שואה. יש ניצולי שואה פיזית, שעברו את השואה, ויש ניצולי שואה רוחנית שעברו את סטלין והמשטר הקומוניסטי. הצעירים האלו שאתה נפגש איתם, הם ניצולי השואה הרוחנית. וצריך לדאוג להם לא פחות מה שדואגים לניצולי השואה הפיזיים. אחרי סיפרתי את זה, והזמן, אם אני אתחיל לספר כל מה ששוחחתי באלי, הרי יעברו שעות רבות. אני אספר רק שני סיפורים. אחד, הייתי הרב של רומניה, ויום אחד באתי לאלי ואמרתי לו, תראה, הייתי בעיירה, בערי הקרפטי, בעיירת נופש, ושם סיפרו לי שכל ליל שבת, לא הייתי שם בשבת, אבל אמרו לי שכל ליל שבת, סיפרו לגויים, מדליקים את האורות בבית הכנסת. ורציתי לדעת למה. היה שם גוי שהוא שמר, רומני שהוא שמר על המבנה של בית הכנסת, וניגשתי אליו ושאלתי אותו, מה זה האורות שאתה מדליק? אז הוא אומר, בעיירה הזאת היו 400 יהודים לפני השואה. רובם לא חזרו מאושוויץ. אלו שחזרו, המעטים, עזבו. אין כאן אפילו יהודי אחד. כל ליל שבת אני מדליק את האורות בבית הכנסת, ושם סידורים על כל מקום, על כל ישיבה, על הסטנדרים. בשבת בבוקר אני פותח את בית הכנסת, ונניח טלית על כל מקום שבו היו ישבו יהודים. אלי שמע את הסיפור, יוסי דיבר על דמעה בזווית עינו, נדמה לי שגם אז הייתה דמעה בזווית עינו. הוא אמר לי, הגוי הזה, אתה חייב לנסוע אליו, לעזור לו. ונתן לי ספר עם הקדשה לתת לגוי הזה. זה היה אלה אחד. סיפור שני שמעתי, לא ממנו, אבל הוא אישר לי אותו אחר כך. סיפרו לי שיום אחד הלך אלי ויזל בשאנזליזה, בשנים הצרפתיות שלו. אמרו לי, זה היה עם סרטר, שהם היו קרובים מאוד. ומי שמכיר את שאנזליזה, הרוחב של מצד אחד של המדרכה, והוא ראה איזה אדם מעבר השני של המדרכה. אלי עזב
את סרטר, אלה אמר שזה לא היה סרטר, זה היה אנרי מורואה. ורץ אל האיש הזה, הסתכל בפניו, והוא אמר לו מילה אחת, ואז הם התחילו לבכות ולהתחבק, ועמדו שעה ארוכה מחובקים ובוכים. מורואה עמד משתומם, עבר לצד השני, מחר שהם נרגעו, שאל את אלי, אני ראיתי שאמרת לו מילה אחת, מה המילה שאמרת לו? הוא אומר, אמרתי לו החבל. מה זה החבל? וכשהיינו יחד בבוכנוולד, שכבנו על הדרגשים. אני שכבתי דרגש אחד מעל אותו יהודי. ועל הקורה של הדרגשים היה חבל. כל בוקר היהודי היה מתעורר והיה אומר החבל. הייתי מוריד לו את החבל והוא היה מניח אותו על היד כאילו של רצועות של תפילין. זה אלי שני. ואלי שלישי, בסיפור שהוא הוזמן על ידי נשיא רומניה, אליסקו, להיות אורח הנשיא וממשלת רומניה, לקבל את אות הכבוד הכי גבוה ברומניה, אות הכוכב הרומני. ולבקר איתו יחד בסיגט. אני שימשתי כרב הראשי של רומניה, ואלי אמר, אני נוסע איתך עם הנשיא במטוס הנשיאותי שלך, אבל לידי אני רוצה גם את הרב. ואז טסנו עד לבאיה מארה, מי שיודע, מי שמכיר את האזור, כי למרמורש אי אפשר לטוס. והייתה כל ממשלת רומניה, שגריר ארצות הברית ברומניה, שגריר ישראל ברומניה, וכשהגענו לבאיה מארה, העמדה שיירת לימוזינות, ולקחה אותנו למרמורש. בכל עיירה עצרנו, ויצאו הגברים ונשים, משלחת, בלבוש הרקמה הרומנית, בלבוש המסורתי, והביאו שתי לחמים שהם עפו. ואלי עשה ברכה, וכל המוני האנשים שהתאספו צעקו ויזל, ויזל, ויזל. הגענו בהמשך העיירות לעיירה בשם ספינצה. יידיש קראו לה ספינקה. ספינקה, שם היה, פרופסור הליבני הזכיר שהיו שני סוגי חסידים בסיגט. הוויז'נסר והסטמרה, אבל היו גם ספינקר. היו גם ספינקר, היו גם. אז בספינצה לקחו אותנו לבית קברות. אמרו, אתה מוכרח לראות את בית הקברות. בית הקברות, באנו, ראינו משהו מוזר מאוד. היו מצבות של עץ, עם כל מיני קריקטורות, ועם חרוזים של הומור. וככה יש מאות כפרים כאלה, זה דבר מדהים, 800 כפרים עם קריקטורות, ואני רואה שמתיו היה שם. כן. כן, וזה מי שמבקר ברומניה והולך לאזור הזה חייב להיות שם. זה משהו מדהים. טוב, וכך הגענו, המשכנו בעיירות, בכל מקום. שם העיירות היו עיירות יהודיות, אורברווישלה, אינטרווישלה, כל העיירות האלה שהיו שם רק יהודים, כמעט רובם יהודים ולא נשאר שום דבר. והגענו לסיגט. בסיגט, איך אמרת, יש 100 יהודים. אין כבר 100 יהודים. יש אולי 60, ש30 מהם הם לא מסיגט בכלל, הם באו מכל מיני מקומות אחרים. מסיגט לא נשארו יהודים. אמרת שהם לא דתיים. אמרתי כבר, אלה היה גם דתי וגם לא דתי. ואחר שהיה טקס גדול בבית הכנסת, ואחר כך בעירייה, ואחר כך אני מקצר, ואחר כך לקחו אותנו
הרי שם באזור הזה היו הרבה בתים מעץ, הם בנו בתים מעץ. אז עשו מוזיאום של בתי עץ. ובתוך המוזיאון הזה של בתי העץ היה גם בית הכנסת ובית של הרב. נכנסנו לבית הכנסת, לחדר ששימש בית כנסת, והיה שם עמוד תפילה. עומדים מסביב נשיא רומניה, ממשלת רומניה, דיפלומטים, ואלי תופס אותי את זרועי, עוצם את העיניים, והם לא יודעים מה הוא הולך לעשות. מחזיק את העמוד ומתחיל להגיד, יארי בוי דולום ביולמיה, ניגון של ויז'ניץ. שעה ארוכה, וכולם הם עומדים לא יודעים מה זה, מי זה, זה אלי ויזל המפורסם, בעל פרס נובל. והוא ככה בדבקות, אמרת שאבא שלו היה חצי חסיד, הוא היה חסיד שלם, חסיד וחצי, ולכן הוא כתב גם על החסידות מה שהוא כתב, וידע מה שהוא כתב, ובזה אני עברתי על הזמן ואני צריך לנסוע ערב לאיזה טקס בבנימינה, אז כך שתסלחו לי, תודה רבה ולשלום לראות. עכשיו רק מנגנים, אז... לך אלוה קדיש דיברה כל נפשה אם קדיש יגיעו לנשה חייב על ברעה ואופי שמהיה אוירה ודינו ודרך ותקיפים מכיכם Amen.
כאן צריכים ברכת רפואה שלמה. אני, בגלל הדבר הזה, אנחנו עכשיו מתכבדים ושמחים לשמוע את דבריה של סילביה זלמנסון. שמענו פה הרבה על אלי ויזל ומאבקו למען יהודי הדממה, אולי אחד הסמלים הבולטים ביותר של תנועת אסירי ציון בברית המועצות. סילביה זלמנסון, מבצע חתונה, כל מי שמכיר את ההיסטוריה של יהודי ברית המועצות. בבקשה, גברת. אני אסירת ציון, ב-1970 אנחנו רצינו לחטוף מטוס כדי להגיע ארצה, והמטוס הזה שבעצמו לא הגיע, הביא ארצה יותר מ-300,000 אנשים יהודים. במשפט נתנו לשני אנשים, אדוארד קוזנצוב ומרק דימשץ, פסק דין מוות, ואחרים קיבלו מ8 עד 15 שנות מאסר. אני קיבלתי 10 שנים והשתחררתי אחרי 4 שנים. ואחרי שאני השתחררתי, אני ידעתי יותר על המאבק של אלי ויזל, על יהודי הדממה. ככה הוא קרא ליהודים בברית המועצות שלא יוכלו לצאת. והמאבק שלהם היה כזה לא בסתר, אבל השתיקו את כולם, וכמובן אי אפשר היה לדעת אם לא הייתה פרסומת לזה ולא היו יודעים גם בעולם החופשי וגם בברית המועצות בעצמה מה מתרחש, כמה אסירי ציון היו נשלחים למעצר. וב-1965, אני חושבת משהו כזה, אלי ויזל התחיל מאבק למען יהודי ברית המועצות, וגם אחרי מלחמת ששת הימים אנחנו הרגשנו שאנחנו צריכים לצאת מהמחתרת לפעילות יותר פתוחה, כן, יותר. אנחנו שלחנו הרבה מכתבים לחו"ל ואנחנו צעקנו שתעזרו לנו, שאנחנו חלק מהעם יהודי ואנחנו רוצים לחיות בארץ. וב-1974 אני השתחררתי בגלל המאמצים של ממשלת ישראל, מאמצים דיפלומטיים, וגם בגלל הלחצים של הממשלות של ארצות הברית וגם גם באירופה, גם בכל העולם, בגלל הפעילות של ממשלת ישראל, היו מארגנים הפגנות וארגונים שלחמו בשבילנו. ואז את המושג הזה של יהודי אדמה, זה כבר הפך להיות ליהודים שלוחמים. וזהו, וכמובן אני פגשתי את אלי ויזל רק פעם אחת בכנסת, והתרשמתי מהאישיות שלו, וגם אפילו שכבר קראתי עליו וכבר קראתי כמה ספרים ממנו, אבל
האישיות שלו הייתה כל כך, להגיד, אני לא הבנתי איך אפשר היה לעבור את כל הגיהנום ולהישאר בן אדם לוחם מאמין ולא נכנע, לא נכנע, כי לפעמים בעולם הזה נראה לי שזה איפה שהבגידה, הצביעות, זה מתחיל להיות לנורמה, איך אפשר עדיין להאמין בזה, בעתיד. אבל בגלל האנשים האלו, אז יש המשך, יש עתיד, ואני מאמינה בזה. תודה רבה.